שלום, הבן שלי אושר נולד עם טורטיקוליס והסימטריה בגולגולת. הטורטיקוליס בעצם זה העדפה לצד ימין וזה נובע ממנח ברחם. הבחנו לנו את זה כבר בבית החולים והמליצו לנו על פיזיותרפיה. כשנכנסתי לאינטרנט וקראתי ראיתי שיש המלצות רבות על אוסטאופתיה. בגלל שאנחנו גרים בירושלים ראיתי שיש אוסטאופת בשם שנן שר שעובד גם בירושלים וגם בתל אביב עם המלצות מאוד חמות. הגענו אליו, אנחנו כבר אחרי הטיפול הרביעי. הבן שלי כבר בן חודשיים וחצי, הטיפולים הם מאוד עדינים, הבן שלי מאוד אוהב אותם. כשהיינו בהתפתחות הילד לפני כמה ימים, אמרו לנו שהטורטיקוליס נעלם כמעט לגמרי, ואפילו לא צריך לבוא למעקב. האסימטריה הסתדרה בצורה משמעותית, ועוד היא תסתדר בהמשך. אני ממליצה בחום על שנן שר, הטיפולים מצוינים, ואני רואה את השינוי. בסך הכל, אנחנו בראש שקט.